כל השנים האלה הכי יקר, כשהייתי בבית הספר, בסוף הבנתי שאני לא מאמין בזה. זה מוקש. רגל, יש פה חוט, ואנשים הולכים, ואם הם נתקעים בחוט זה מתפוצץ. עכשיו, למה הסיפור הזה? יש סיפור מצחיק כזה? כי בניגוד לשם... שבית הספר הוא מקום שלא טוב בשבילי לחיות לפיו. זה גם מוקש. מחברים אותה לרובה פעם, והיה אפשר לדקור איתה. רציתי לחיות חיים אחרים. הרגשתי שזה מין צו פנימי שאני חייב לציית לו. לעזוב את המקום הזה. שנאה. לכל שנאמר בספרים או בשיעורים, תיעבתי את רגעי האמת המסולפת ואת שיחות הלב החרישיות. רציתי דערות סוסים. אני לא יכול לסבול ולהתמודד עבור דברים שאני לא מאמין בהם. לכן עזבתי את בית ספר. אבא ואמא, כשאתה פה בצבא, אתה מבין שיש לך שתי אפשרויות. בין להיות לוחם טוב, ללהיות אדם טוב. אני לא מסתדר פה עם אנשים. הרעיון הזה של חבר לצבא נורא זר לי. איך אני אמור להתחבר למישהו שהמשותף בינינו מבוסס בעיקר על קריאת תחת? עקרונות מוסריים של אנשים מוציאים אותי מהכלים. אנשים של ערבי טוב הוא ערבי מת. עוד מעט אנחנו יוצאים לסדרת האימונים הזאת, וזה אחד הדברים שהכי מפחידים אותי. אני לא יודע מי אני, ומה המשמעות של זה שאני חייל. חשוב להיכנס למרחב המוגן. כדי שנהיה מוגנים. נכון, ואנחנו נמצאים במרחב המוגן. אנחנו עושים נשימות. אוקיי.
המשחק הזה לא יכול להימשך הרבה זמן ככה. אסור להם לקחת לנו ככה את החיים. למה? תסביר לי למה, בשם אלוהים. למה שלא נשתחרר מהצבא? וניסע מכאן. לחיות, להיות בני אדם. להיאבק במה שאתה בוחר, לא במה שמאכילים אותך. להיות חופשי. חופשי. אתה מבין מה זה להיות חופשי? לעצמי, דורון, את הולכת לקרבי, את חזקה, אבל לא באמת. יום אחד, אשחה מחוץ לכל זה. את אומרת לעצמך שאת רוצה את אותם הדברים כמו כולם. אבל את לא. כולם אומרים לי שטוב לי, אבל רוב הזמן אני לא מסוגלת. אני לא מסוגלת לנשום. האם אני צריכה לעמוד מול כולם? או פשוט להיכנע ולשתף פעולה ולהתגייס בניגוד למצפון? איך הייתי אז מדברת לכולם כאילו אני ילד.
ואת אמרת שזה רק היה כדי לקבל עוד תשומת לב מאבא. אבל אני מרגישה שהנער הזה הוא מעין הקול הפנימי שלי, או הקול הכותב. אולי פשוט עבדה לי ילדה קטנה בדרך. אולי הנחתי אותה בחשיכה. וכיבדתי כל זכר לעצמי. ואני לא יכולה להגיד עכשיו מי אני. למה אני? לאיפה הגעתי? תמיד חשבתי שכשאגדל, אוכל לראות הכל מגבוה. אבל אני לא יכולה לראות עם כל הרעש. נשארתי מהקורס הקרבי. עכשיו אני ממתינה לתפקיד חדש. עכשיו אני לא אצטרך לשכב ברמאללה או בעזה במערב לפוצץ בניינים. לא כי אני לא גבר, ולא כי סירבתי. פשוט כי אני חסרת יכולת. זו המערכת שמכתיבה לי את החיים. זה לא אני. יש מנגמר הדברים שיש לתקוף, כי תוקפים כל כך הרבה. הוא מגיע למצב של... קודם כל זה מקום ענק, תבין, יש לך שם כמה מיליונים, שני מיליון איש, ויש שם ים של מבנים ודברים. אם כל פעם תוקפים איזה 100 דברים בעזה, כל סבב שיש. הקטע שאם תסתכל על ה... יש בנק מטרות גדול מאוד. אני מנסה להקשיב, ואני לא מבין. אני חולם על סוסים, על ערבות, עלייך, מתנועת ברוח, בהירה כערפל, מאופלת כערפל. ואני רואה סביבי את החיים נמשכים. ואיני יכול לקחת חלק בהם. אני יודע שיום יבוא, ואני אדבר כמוכם. זה יהיה היום בו אמות. ואז פתאום זה בא. כולם זרים לי. כולם מאיזשהו עולם שימו איבדתי קשר. לכולם יש מבט כזה. לכולם יש משהו מאחורי העיניים. בדיוק נזכרתי בילדה הזו. היא הייתה בוגרת בית הספר, שנה מעליי, שהתגייסה. היא לא השאירה שום מכתב, רק פתק. ובו המשפט, שום דבר בעולם הזה לא מסתדר לי בראש כמו שצריך. כולם בהלוויה בכו, בשעה שזרקו את הגופה של הילדה החמודה והמצחיקה הזו לתוך הבור, וחיסו אותה בחול. בכל הזמן הזה הדבר רק... פלירטטה עם החיילים הבוגרים. אני כל הזמן חושב על הנערה הזו שמתה. האם היה לה קל לראות בעצמה? מי אתה?
שתבקש לקרוא מה כתבתי אתמול בלילה, כשבכיתי לידך במיטה. וכל ששאלת היה, למה את לא עוזבת, אם את כל כך לא מאושרת שם? תטישו אותי, תלבישו אותי במדים, אבל נראה אתכם מנסים לבגר אותי. להפוך אותי לגבר צעיר ונחוש. עשר עדי, 11 מתן. אז, ברגע הזה שבו הם העמידו אותנו בשורה. 13 תעודה, 14 משי, 15 שמעון. התחילו לחלק לנו את הנשקים. ואני סירבתי לקחת את הנשק. המקית ביקשה ממני לצעוד קדימה, להסביר בפני כולם למה אני מסרב לקחת את הנשק. צעדתי קדימה, בלי לנסות לשכנע. ואמרתי שבני נוער לא צריכים להחזיק נשק. מחסנית והטייב, נס! את החלק הסיפור צריך להכניס לפה? לא, הפתח של המחסנית הוא פשוט מלמטה. אז אני רגע מרימה לך טיפה את הנשק כדי שיהיה לך נוח להכניס. את מחזיקה אותה? אני רוצה שיהיה כמו כולם אבל, כאילו אם כולם עושים לבד, גם אני אעשה לבד. את עושה לבד לגמרי, אבל רגע זה לא המקום הנכון. רגע תקשיבי לי ואז תעשי. אין בעיה. מעולה. תחזיקי אותה רק בצורה הזאת. בסדר? עם הפתח כלפי מעלה. הפתח כלפי מעלה והיד שלך צריכה להיות בה למטה שלה. אוקיי. מעולה. אני מרימה לך רגע קצת את הנשק כדי שתצליחי לעשות, ואת מכניסה אותה לפתח בדיוק. פה? אוקיי. כן. רק רגע. נשק, מעולה. נשק, מעולה. עשרה כדורים אל המטרה. השבוע הראשון בצבא היה נורא. אף שאמרתי לכולם שבשבילי היה זה שבוע ממש קל. בטלפון ובמכתבים אני ממשיך להשוויץ בשירות הקרבי. אבל במציאות אני עושה הכל. שיעיפו אותי מפה לאיזו יחידה קרובה לבית.
קח את הנשק. אתמול שמו אותי באוהל עם אנשים שאני לא מכיר. הם התחילו לספר על הזיונים שלהם. רציתי לפקוט. ואולי אני צריך להקשיב לקבן, ששאל אותי ישר בפנים. למה אתה כל כך רך? הגיע הזמן להיות גבר. אני לא מפחד מהרבה דברים. אני לא מפחד למות. אבל ההרג דוחה אותי. והיום עוד נשארים לישון פה, מחר כבר לא ישנים. אני כזה חסר תועלת, על אף כל מה שאני עושה. אני לא מצליח באמת לחולל שום שינוי. מה זה, יש לי פיצול אישיות. אם אנחנו כבר פה, והם נכנסים בנו, אז ניכנס, באים עם אימא שהסבתא שלי. כמה? למה אתה לוקח את הכובע? מה? אני לא תוקף אותם על זה שאני לא שמחים. נהרגו יותר מ-350 ילדים. מתחת לגיל 15 במבצע עופרת יצוקה. אתה יודע גם טוב מאוד, שומע את העדויות עכשיו של חיילים שהרגו בכוונה פלסטינאים. בסדר. ותיסע לחברון ותשמע מה הם עושים שם. נסעתי לחברון, הייתי בחברון הרבה פעמים. ושמעת וראית איך המתנחלים מתעללים שם בפלסטינאים? אני ראיתי טוב מאוד. מתעללים ניסו לדבר עם כולם ורצו לוותר על כל כך הרבה דברים. על מה רצית לוותר להם? על זה שהם יוכלו לחיות כמו בני אדם? זה לוותר? על זה שאתה אומר, אני מוותר להם, אני רוצה, אני לא שולט עליהם יותר, אני לא נותן לצבא שלי יותר לשלוט על כל כלל בחיים שלהם. מה זה נותן להם? אין לך זכות לקחת להם את זה בכלל. זאת בדיוק, אתה לא נותן להם. קודם כל תפנה את השטחים, קודם כל אל נכבוש אותם, ואז תעשה שלום. אני מבקש קודם כל שהם לא יתקפו אותי. הם מתעללים בנו גם כבר, לחליל, כבר. זה כמו שילד קטן לו ביטחה, אתה לא תרגיש. לא, זה כמו שילד בן 5 יבוא וייתן לך כפה, ואז אתה תוריד לו ביתה לראש, הוא ימות בבית חולים. מה שרים? כמו שצריך לעשות לכל הערב. אתה לא עושה שלום עם העם, אתה צריך לעשות שלום עם... הם לא מדברים עם הסורים ועם הפלסטינים. עדיף שהם ימות. חודש לפני הגיוס שלי, דודה שלי שאלה אותי בארוחת שישי. חליל, האם החלטת לסרב? הבטתי בסבא ולחשתי איך אני יכול. כל החברים שלי שגדלנו יחד, כמעט כולם שם, מתמודדים עם כל כך הרבה. חלקם אפילו לא רצו להיות שם. אני לא יכול להשאיר להם לעשות את כל העבודה המלוכלכת. אני חייב להיות איתם שם. עם כל מה שזה אומר. שלושה, כולם מתרגשים בטירוף. לא הולכים להתברבר, שמים את זה כמו שצריך. עד הסוף, זה יהיה מדהים. מדהים. פלוצות, סמל. מה יש לך להגיד, פלוצות? איך להיות סמל? אנחנו מוכנים, לכיף.
להיות מאחורה, לאסוף את כולם. אנחנו מוכנים, יהיה מעולה. תן בראש על חבלים. כולם משחקים איזה משחק שאין לי כוחות להשתתף. כל אימוני הלוחמה חוזרים לפנימה. אני מתבונן סביבי וכולם נראים לי כמו רוצחים. זה הרגע בו הרגשתי תלוש מכל מה שסביבי. הרגע בו פקחתי עיניים. כל הטירוף שמשתולל זה לא אני. פחדתי מהפגישה שלנו. פחדתי שתראי אותי. שתראי, שפכתי לחייל, ואני מתבייש בזה, כי אני חושב שלא היה לי מספיק כוח לשמור על עצמי, על מי שאני. התחלתי לצייר והפסקתי, אבל אני רוצה לצייר. אני רוצה עוד כלי נשק, צבעים והבנה. ניסיתי לצייר סוסים רצים בשדה. במקום זה יוצאות לי דמויות. אני מצייר אנשים עיוורים, אנשים חירשים, אנשים בלי קול. ומבין כל אלה, מי אני? מעדיפה למות, ליזום ולבעוט ולמרוד. אני מעדיפה להתאבד ולחשוב שאני שייכת. אולי כשלא יהיה פה יותר, מישהו פתאום יתפכח. איזה מחזה יפה. באמצע הלילה התעוררתי, ובמרחק כמה מטרים ממני התיישב לו ינשוף. ככה, יושב ומביט בי. אני עדיין לא בטוח אם זה היה חלום. אני מבין שאני הולך למות. מבלי שאי פעם התנשקתי. מבלי שאפילו חיבקתי מישהי. לפחות אני מת מבלי שהספקתי להתגלגל. אתה לא רואה על האדום, אבל היא גדולה, היא נקראת נמלת חייל. נמלה קטנה, בלי אדום, זו לא נמלת. נמלה אחרת לגמרי. סוף השבוע האחרון שלי בבית שמתי במגרה מכתב. ובו כמה מילות פרידה לכולם, וגם כמה מילות הסבר. העולם הזה מלא רוע, ניצול, חוסר צדק, וכאב. כל החיים שלי הייתי בין לעשות משהו כדי לתקן את זה.
לבין להסתכל מהצד. שלרוב גם מה שעשיתי היה חסר משמעות. מהרגע שהתגייסתי, עברתי להיות חלק מהצד שיוצר את המצב הזה. עם זה לא יכולתי להתמודד. לא יכולתי לחשוב על משפחה וחברים יותר טובים משהיו לי. בזה אולי. יש כאן, לא יודע, משהו יותר עמוק נראה לי, נכון? מהצילומים, אני חושב. תראה, גיא, אנחנו אף פעם לא נבין, אני חושבת באמת, מה קרה לו, אבל אנחנו כן יכולים להתייחס בכל הרצינות למה שהוא כתב ומה שהוא אמר. וחליל אמר שברגע שהוא התגייס לצבא, הוא היה חלק מהצד שיוצר את הרע בעולם. את זה הוא כתב. את זה הוא כתב. ובמקום הזה הוא לא יכל להיות. הוא לא יכל להיות במקום שמייצר רע בעולם. למה הוא לא ראה דרך אחרת שבו המצפון שלו יהיה שקט? אני לא יודעת. אנחנו לא יכולים לדעת את זה. את שומרת. איך הוא לא? איפה אתה, רון? אולי צריך לפרסם את זה, אולי לא. התאריך פה, השני לינואר, ליום הולדת שלו, 10 ימים אחרי זה הוא מתאבד. אני חופשי, אני חופשי, אני חופשי, 3 פעמים עם סימן קריאה. שיר השמחה, טעם, טעם השמחה, איך אני לא יכולה. איך הוא כתב את זה מה מחכים מגלת שכותב שיר כזה? חופש. חופש. לא קיים בשבילי אפילו אדם אחד שאני יכול לפתוח בו. אדם אחד שאני יכול להעביר לו את הנטל שלי. אל תתבייש לבכות, רון. מה שאתה, זה הדבר הכי יפה בעולם. אסור להם לעשות לך את זה.